הרב אומר, עיקר הכוונה שברא הקדוש ברוך הוא את כל העולם כולו בשביל ישראל. אז התכלית הבריאה זה עם ישראל. מה? והרב אומר לשון כזאת, משפט כזה שצריך לעיין בו. כי הרב במשפט אחד הוא מסתיר ומרמז על תורות מאוד גבוהות. כדי שישראל יעשו רצונו, היינו, שיחזרו וידבקו בשורשם. אנחנו צריכים להבין פה את המשפט הזה שאומר שיחזרו וידבקו בשורשם. דבר ראשון, השאלה הראשונה, מה הכוונה להידבק בשורשנו? הרבנו אומר, הקדוש ברוך הוא רוצה שנידבק בשורשנו. מה הכוונה להידבק בשורשנו? זה שאלה ראשונה. שאלה שנייה, למה רבנו אומר יחזרו? כשאנחנו אומרים את הלשון לחזור, לחזור זה למקום שהיינו. אם אנחנו הולכים למקום חדש, אז אנחנו הולכים אליו. אבל אם זה מקום שהיינו שם, אנחנו חוזרים אליו. אז המילה לחזור, זה הכוונה שהרבנו אומר שישראל יחזרו וידבקו בשורשם. אז מהמילה לחזור אנחנו לומדים שהיינו בשורשנו. ועכשיו אנחנו צריכים לחזור לשם. היינו שם, נפרדנו מהמקום הזה, ועכשיו אנחנו צריכים לחזור. שאלה שמתעוררת פה, מתי היינו? מה המשמעות של הדבר הזה להגיד שיחזרו, שעם ישראל, כל אחד מאיתנו יחזור לאן שהיינו? שתי השאלות האלה קצת נתחיל להתבונן בהן. כי באמת רבנו, כמו שאמרנו, בדרכו הקדושה הוא מסתיר, במשפט אחד הוא מסתיר דברים מאוד מאוד עמוקים. דבר הראשון צריך להבין קצת יותר לעומק, קצת יותר בפירוט, מה הכוונה לחזור לשורשנו. לא, אנחנו לא מדברים על המילה לחזור, זה אחר כך נראה. מה הכוונה להידבק בשורשנו? מה זה השורש שלנו שאנחנו צריכים להידבק בו? התכלית של הכל, כמו שאומר רבנו, השורש של עם ישראל זה הקדוש ברוך הוא. ואנחנו צריכים להידבק בקדוש ברוך הוא. אבל מה הכוונה להידבק בקדוש ברוך הוא? הרי הקדוש ברוך הוא אין לו גוף ואין לו דמות הגוף, זה אור אין סוף, יושב בשמי שמיים, אף על פי שהוא משגיח ונמצא גם פה, אבל על כל פנים, מי מאיתנו ראה אותו, ובכלל, בדבר רוחני, בדבר שהוא רוחני, איך אפשר להתקרב לדבר רוחני? אנחנו מבינים את המושג של קרבה וריחוק בדברים גשמיים. שתי הספרים האלה, אני יכול לקחת אותם, לשים אותם עכשיו אחד ליד השני, אני יודע, קירבתי אותם. עכשיו ריחקתי אותם. אני יכול להבין בגשמיות, אני יכול להבין מה זה קרוב ורחוק. מה זה קרוב ורחוק ברוחניות? מה הכוונה קרוב ורחוק ברוחניות? אז באמת בספרי המקובלים דנים בשאלה הזאת. להגדיר קרבה וריחוק בדברים רוחניים. כשנזכור, אין לנו את הדבר הגשמי, להגדיר דרכו קרוב ורחוק. אז יש כמה דרכים להתבונן במושג הזה של להתקרב או להתרחק ברוחניות, כשאנחנו מדברים פה בעיקר על הנקודה שאנחנו צריכים להתקרב לקדוש ברוך הוא. מה זה נקרא להתקרב לקדוש ברוך הוא? אז כתוב בספרים הקדושים, הזוהר הקדוש, ורבנו הארי מעריך בזה, ועושה בכל ספרי הקבלה והחסידות, זה מובא, ומן הסתם כולנו נתקלנו בזה, יש מושג שנקרא, מושגים שנקראים נפש רוח נשמה חיה יחידה. מה זה נפש רוח נשמה חיה יחידה? בצורה הפשוטה. כל אחד מהנפש רוח נשמה חיה יחידה, או בראשי תיבות זה נקרא נרנחי. נרנחי זה ראשי תיבות נפש רוח נשמה חיה יחידה. כל אחד מהמושגים האלה זה מידת ההערה הרוחנית שהקדוש ברוך הוא מאיר במוח ובלב האדם. כשאנחנו חושבים על הקדוש ברוך הוא, או שאנחנו מרגישים את הקדוש ברוך הוא, פתאום האדם מרגיש אהבה לקדוש ברוך הוא. אדם מרגיש יראה מהקדוש ברוך הוא. אדם מרגיש רצונות וכיסופים להתקרב לקדוש ברוך הוא. כל המחשבות שאנחנו חושבים על התורה, על הקדוש ברוך הוא, או על אמונה, או ההרגשות שאנחנו מרגישים בלב, מה מקורם, מאיפה זה נובע, זה אור שהקדוש ברוך הוא מאיר לנו. והאור הזה נקרא נפש רוח נשמה חיה יחידה. זה השמות. השמות, נפש רוח נשמה חיה יחידה, זה שמות של הערה רוחנית שהקדוש ברוך הוא מאיר לנו. ואיפה האורות האלה, או איך הם מתקבלים בתוכנו? יש לנו שני כלים בתוכנו לקבל את האור של השם. שהאור של השם נקרא, ככה זה בקבלה, האור של השם נקרא נפש רוח נשמה חיה יחידה. ואיך אנחנו מקבלים את האור הזה? אור צריך שיהיה לו איזה כלי לקבל אותו. זה אור רוחני. מה הכלי שמקבל את האור הרוחני של השם, שנקרא נרנחי? אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו שני כלים, מוח ולב. מוח חושב, לב מרגיש. המחשבות שלנו וההרגשות שלנו זה למעשה, כשאנחנו חושבים על הקדוש ברוך הוא, זה אור של השם. אם אדם עכשיו למד חומש, אדם למד משנה,
גם למד ליקוטי מוהר"ן. כל דבר שאנחנו לומדים בתורה, והאדם יזכה להבין, לא משנה, יותר, פחות, אבל הוא זכה לקבל איזושהי הבנה. ההבנה הזאת זה אור של השם. זה אור של השם שעכשיו יאיר בנו את ההבנה הזאת. כשאדם למשל מרגיש בהתבודדות או בתפילה, או בכלל פתאום יש לו התעוררות בלב של אהבה על השם, לקדוש ברוך הוא, רצונות, כיסופים להתקרב לקדוש ברוך הוא, יראת השם, כל הרגשות שבלב שמקרבות אותנו ומקשרות אותנו לקדוש ברוך הוא. זה נקרא אור הנרנחי שמאיר לנו בתוך הלב, בתוך הלב. לכן האור של השם מאיר בתוכנו בעיקר בשתי כלים, מוח ולב, שזה מחשבות והרגשות. אם אנחנו חושבים עכשיו על מישהו אמר לי, איך אמר לי, בברסלב אומרים, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים, הוא אומר לי, אני עושה תשובה, ואני אומר לך את האמת, הוא רצה להגיד לי איפה הוא נמצא. הוא אומר, אני מקשר את עצמי עם כל השחקני כדורגל בעולם, בפרט הוא אמר לי, הסביר לי עם ארגנטינה וברזיל והולנד, אני יודע, אומר, אתה יודע מה זה, איזה דבקות, אני רק יודע שיש עכשיו איזה משחק כדורגל, אתה יודע איזה דבקות אני מרגיש במשחק, אני לא משנה כלום מה קורה בעולם, אני חייב לראות את המשחק הזה. תלוי, לא, לא כל משחק, לא, לא כל משחק, זה תלוי, יש, גם במשחקים יש נער נחי שלם, יש משחקים, והיחידה, והיחידה זה קליפה יש על המשחקים, אז האור של השם, שאנחנו קראנו לו נער נחי, נפש רוח נשמה חיה יחידה, כשזה בא מצד הקדוש ברוך הוא, מצד הקדושה, אז אנחנו, כשזה מתקבל בתוכנו, אנחנו מרגישים התקרבות לקדוש ברוך הוא. מה זה התקרבות? אנחנו חושבים עליו יותר. אנחנו מרגישים אותו בלב יותר. וזה נקרא להתקרב לקדוש ברוך הוא. להתקרב לקדוש ברוך הוא זה נקרא שאנחנו יותר חושבים על הקדוש ברוך הוא, על התורה, על עניינים של אמונה, על התורות של הצדיק. אנחנו רוצים לעשות יותר שיחות חברים, לימוד. אנחנו מרגישים שהמחשבה שלנו נמשכת אל דברים שקשורים לקדושה. או אנחנו מרגישים את זה בלב יותר. ככל שאדם זוכה יותר לחשוב, יותר להרגיש את התורה, את האמונה, את הקדוש ברוך הוא, אז זה נקרא שאנחנו מתקרבים לקדוש ברוך הוא. זה ההגדרה ברוחניות להתקרב לקדוש ברוך הוא. ההגדרה ברוחניות להתקרב לקדוש ברוך הוא זה נקרא שיותר ויותר מאיר בנו אור השם. עד שצדיקים גדולים זוכים להגיד, כמו שאמר רבי שמעון בר יוחאי, בחד הקטירנה התקטרנה, בקשר אחד נקשרתי. מה זה קשר אחד נקשרתי? אומר רבי שמעון בר יוחאי, אין לי שום מציאות אחרת חוץ מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא זה אין סוף, אפשר לחשוב עליו אין סוף זמן, להרגיש אותו אין סוף זמן, וזה הכי, הכי, הכי מענג והכי משמח והאושר הכי גדול באמת בעולם, זה רק להיות דבוק בקדוש ברוך הוא. זה תענוגים של אין סוף, זה אין סוף תענוגים. אז רבי שמעון בר יוחאי אומר, וחד הקטירנה התקטרנה, בקשר אחד נקשרתי. רבנו אומר, זכיתי ליחידה דיחידה. אבל השם טוב פעם אמר שבא איזה רופא, בדק לו את הדופק, זה היה רופא שמאוד מבין בדופק. אז הוא בדק לו השם טוב את הדופק ואמר לו, אתה חולה. אבל השם טוב אמר לו, אתה באמת רופא טוב ויודע לבדוק טוב בדפקים, אני באמת חולה. כשהרופא הלך, אמרו לו התלמידים שלו, של אבל השם טוב, אמרו לו, אבל הרבנו, אתה בריא ברוך השם, לא רואים שאתה חולה. אמר, לא, הוא צודק. אמר, רק הוא לא יודע איזה מחלה יש לי. אני, אצלי מתקיים, נפשי חולת אהבתך. אני חולה מרוב אהבת השם. וכל מה מתגעגע אליו, וכל מה חושב עליו. אז זה שהלב של האדם כל הזמן חושב על השם, המוח חושב בדברים של תורה ואמונה, אז ככל שאנחנו מגבירים את זה, או זוכים יותר להיות קשורים עם המקום הזה של מחשבות והרגשות, שזה נקרא הארת הנרנחי בתוכנו, זה נקרא דבקות בשם. והתכלית, מהי התכלית? כפי שתהיה לעתיד לבוא, שתהיה לעתיד לבוא, לעתיד לבוא, זה נצח נצחים של דבקות בקדוש ברוך הוא. לא יהיה יצר הרע, לא יהיה סך הדעת. ואנחנו היום לא מבינים את המקום הזה, כי אנחנו רחוקים משם, אז אנחנו לא מבינים את זה. אבל כתוב בספרים הקדושים שאין תענוג יותר גדול מזה מאשר להיות דבוק בקדוש ברוך הוא. כי אז מישהו שאל אותי, תגיד, מישהו כזה שמתקרב ברוך השם, אבל הוא יודע מה זה תענוגי העולם הזה. הוא סיפר לי את ההיסטוריה שלו, אז הוא יודע מה זה תענוגי העולם הזה. אז הוא אמר לי, תגיד, פי כמה גדול הדבקות בקדוש ברוך הוא מתענוגי העולם הזה. אמרתי לו, בוא תגיד לי אתה. אז אמר לי, נראה לי פי מיליון. אמרתי לו, תעלה. הוא אמר לי, פי מיליארד. אמרתי לו, תגיד כל מספר שאתה רוצה ולא תהיה צודק. מדוע? כי אין שום דמיון וערך להשוות בין תענוגי העולם הזה לתענוג של הקדוש ברוך הוא. זה לא פי מיליארד, זה פי אין סוף. פי אין סוף הכוונה זה עניין אחר לגמרי.
זה חלקיק שנייה, וחלקיק של תענוג של קרבת השם, תיקח את כל תענוגי העולם הזה, מבריאת העולם ועד עכשיו, תכניס אותם בשלוש דקות, זה לא יהיה אחד חלקי מיליארדים שבמיליארדים מתענוג אחד של קרבת השם. זה עניין אחר לגמרי, זה משהו אחר לגמרי. זה נקרא לחזור ולהידבק בקדוש ברוך הוא. שאנחנו נעיר בתוכנו את האור של השם, שהזוהר גילה לנו, שהאור של השם נקרא נפש רוח נשמה חיה יחידה, שזה נקרא הערת הנרנחי, שאנחנו נעיר את האור של השם בתוכנו. נעיר את זה בתוכנו, ועל ידי זה הרבנו והצדיקים ילמדו אותנו איך לזכות לזה, איך לזכות להסיר את המסכים, וזה מה שאנחנו לומדים. אבל קודם כל אנחנו רוצים לדעת מה המטרה, מה התכלית. התכלית זה להסיר את המסכים שיש בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, אור השם שנקרא אור הנרנחי, יאיר בתוכנו, ולאט לאט נזכה יותר להידבק בקדוש ברוך הוא. ולהידבק בקדוש ברוך הוא זה לחשוב עליו יותר ולהרגיש אותו יותר. היום איך זה הולך? היום, כל היום אנחנו מרגישים קפה, סטייקים, שטרות של דולרים, כל מיני דברים של העולם הזה. שהביתי הדולר, זה האמריקאים אומרים, שהביתי הדולר לנגדי תמיד. הרי הייתם פעם, אני לא יודע אם יצא לכם להיפגש פעם עם איש עסקים, אבל אז מישהו שהוא ככה מושרש בעולם העסקים. אתם יודעים איך כל הבורסות בעולם, כל הניירות, הכל רץ אצלו במחשבה, זה ממש איך הוא מקיים בשבתך וביתך ולכתך בדרך. זה מחשב, המוח שלו זה כמעט מחשב נייד. הוא ישר יכול להגיד לך כל הבורסות, איפה הם בדיוק נמצאים, 24 שעות, רק טוב, אז הוא ישן איזה שעתיים שלוש. אחוז מזה הוא דבוק במחשבה, בממון. הממון זה דבקות. הממון זה דבקות. יש בזה אור של דבקות בממון. לכן, in God we trust, זה הדבקות בדולר. כל זה, אנחנו צריכים להפוך את זה לדבקות בקדוש ברוך הוא. רבנו אומר, שאדם דבק במחשבות בענייני הממון, אז על זה הזוהר הקדוש אומר, ושתו ולקטו העם, זה הולך על המן. ושתו ולקטו העם, אומר הזוהר הקדוש, ושתו הלכו בשטותה, הלכו בשטויות. כל מי שחושב יותר מהכרח, יותר מעבר למה שהוא צריך, ענייני ממון, אומר הזוהר הקדוש, זה נקרא מחשבות של שטויות, זה מחשבות של דמיונות. אבל כל המחשבות על הממון זה מחשבות של דמיונות. למה אם נגזר לאדם לקבל, הוא יקבל, אם נגזר שלא יקבל, הוא לא יקבל, לא יעזור שום דבר. כל המחשבות האלה רק מקלקלות, הן לא, בכלל לא עוזרות. אבל אנשים דבקים, דבקים בממון. אז אנחנו רוצים להסיר את כל המסכים האלה, כדי לזכות שהקדוש ברוך הוא יאיר בתוכנו את האור הנרנחי. נפש רוח נשמה חיה יחידה.